עכשיו יוצאים קצת מהספירה הפוליטית, קפיצה קטנה לחלל החיצון. בכרמיאל חנכו השבוע את הפלנטריום הדיגיטלי במרכז החווידע שבעיר. אנחנו שלחנו את ידו דגן שלנו, כתב בשביל החלב. הנה. תראו, נכון, אנחנו בשמש. מלחמת הכוכבים עושה קאמבק מעל שמי העיר כרמיאל. לאחרונה נפתח פלנטריום דיגיטלי במרכז החווידע בעיר, המזמן לתושבים סדנאות חווייתיות בנושאי מדע וחשיבה. הרעיון העיקרי הוא להביא את המדע והטכנולוגיה לכרמיאל, לפריפריה, לאפשר לילדים שלא חיים ליד מוזיאוני המדע הגדולים, לקבל העשרה, לקבל אפשרות ללמוד, לחוות, ליהנות מהמדע. היה לנו קורס באסטרונומיה, שלמדנו בכלל את החומר התיאורטי. הפלנטריום החדש בכרמיאל הוא היחידי בין מרכזי החווידע הפזורים בארץ, ורכישתו התאפשרה בעקבות תרומה. הפלנטריום הוא תרומתו של איש יקר, נדבן. לאחר שאשתו נפטרה, החליט שהוא רוצה להנציח את שמה. להקים פלנטריום בכרמיאל לזכרה של שרון. למבקרים במתקן צפויה חוויה מסעירה הממחישה תופעות קוסמולוגיות כמו התנגשות בין גלקטית, המפץ הגדול ועוד. מה זה הכוכב הזה? הרבה מאוד שאלות של גודל. כמה זה גדול וכמה זה קטן. בחלק מהמקרים אנחנו מדגישים מה זה כוכב ומה זה כוכב לכת. ואז כל פעם שהם רואים נקודה, אז שואלים, אז מה, זה כוכב וזה כוכב לכת. מנסים לראות לילדים שמדע זה לא מפחיד, זה להפך, זה כיף וזה מעניין. ברגע שנכנסים יש לנו המון סרטונים, דברים שאנחנו לא רגילים לראות בחיים יום שלנו. זה ממחיש לנו גם דברים של גלקסיות, דברים שאנחנו פחות מכירים, קשורים, למדנו עליהם בבית ספר. אז אם נדמה לכם שדבר לא יוכל להזיז את ילדיכם ממסך המחשב הביתי, קחו אותם לפלנטריום של החווידע. המקום הזה מושך אנשים מטווח גילאים בין 0, אפילו גם הסבא והסבתות באים עם הילדים, ובסופו של דבר הם נשארים פה. כי יש לנו פה גם הרבה חידות, משחקים, דברים שגם מאתגרים זה לאו דווקא של הילדים, את המוחות גם של המבוגרים יותר. כבר בעוד שבוע-שבועיים בתי ספר כבר נכנסים לפלנטריום, קהל רחב כבר כל יום שני. אנחנו פתוחים לקהל רחב כל יום שני בין 4 ל-7, הורים וילדים מגיעים לפה. מי יודע, אולי בעוד שנים בעקבות הפלנטריום בכרמיאל יצמח מכאן האסטרונאוט הישראלי הבא.